שלום, אני אמיר ניר, מהאקדמיה לציור פיגורטיבי בלהבות הבשן. השנה, כמו בכל שנה, בחודש יולי, אנחנו מקיימים 4 סדנאות ציור. הסדנאות יהיו בימים ראשון, שני ושלישי, כל שבוע סדנה אחרת. השעות יהיו בין 9 ל-3:30. הסדנה הראשונה, פרספקטיבה וצבעי מים, נצא החוצה ונצייר את הנוף של הקיבוץ ונלמד חוקי פרספקטיבה, ובצהריים, כשמתחמם, נחזור למזגן ונעבוד עד אחרי הצהריים, עד סוף היום, ככה 3 ימים, נתרגל את צבעי המים. בשבוע השני, אנחנו נצייר על הפרימה, טכניקה ישירה, מקצרים עם מכחול, ישירות על הבד, על העץ, אין רישום מקדים, אין שום הכנה, ישר. יומיים ראשונים נעבוד עם צילומים, נלמד את הטכניקה, וביום השלישי אנחנו נעבוד עם מודל חי ונראה איך אנחנו מתמודדים עם הנושא הזה. בשבוע השלישי נתעסק עם צבעי מים, פורטרטים והשתקפויות, נושאים מרתקים שניהם, יש לנו כאן מספר דוגמאות, השתקפויות בנהר, השתקפויות בנמל יפו, דברים שאנחנו עובדים איתם מתוך צילומים, לומדים את הטכניקות, כאן יש לנו מספר פורטרטים, נלמד איך אנחנו מתייחסים לפורטרט, לצבעי מים, ונוכל להשתמש בזה ביצירה שלנו. בשבוע האחרון נתעסק בנושא חדש לחלוטין, ציור בחשיבה פיסולית, נעשה 3 דברים, נעשה גם פורטרט, גם נוף וגם טבע דומם, ונלמד לחשוב על הדו מימד כתלת מימד ולייצר אותו בצורה מעניינת. סדנה חדשה, מרתקת וכדאית. הסדנאות שלנו מיועדות גם למתחילים וגם למתקדמים, אנחנו עושים הדרכה צמודה כל יום לגבי הטכניקות, לגבי השיטות, לגבי הרעיונות, מי שמשתתף בסדנה במשך 3 ימים מקבל עוצמה רצינית בציור שלו, מקבל ידע ומרים את עצמו בתחום האומנותי יפה מאוד. אז להתראות בסדנאות שלנו ביולי.